היי, שלום לכם. כאן יאיר בר-לב. אני הולך להזמין אתכם לאחת מתוכניות האמון הרבות עוצמה ביותר שפגשתם אי פעם מימיכם. אני לא מכיר אתכם ואין לי מושג מי אתם, אבל אני בטוח שיש משהו בחיים שלכם שאתם רוצים. מה זה הדבר הזה? האם אתם רוצים הגשמה עצמית? לבטא את עצמכם, להשאיר תביעת רגל בתוך העולם הזה? האם אתם רוצים מערכות יחסים טובות יותר, מספקות יותר, מלאות בשמחה, באהבה, בהגשמה, בחיבוק, בחברות? האם אתם רוצים הצלחה כלכלית? האם אתם רוצים להרוויח יותר כסף, להצליח, לפרוץ את הגבולות שלכם, להגיע לעולמות חדשים? כן, כל אלו אפשריים לכם במרחק נגיעה. בדיוק לשם אנחנו הולכים. אנחנו הולכים להיכנס לתוך זוכנית אימון שתאפשר לכל אחד ואחד מכם להגשים בדיוק את מה שאתם מבקשים. תוכנית האימון מורכבת מסדרה של קטעי וידאו קצרים, שכל אחד מהם תקבלו בהפרשים של יום או יומיים, וקטעי הוידאו האלה יאפשרו לכם לעשות נגיעות בתוך החיים שלכם וליצור פריצות דרך בתוך החיים שלכם. אז אני מאוד מתרגש להתחיל לעבוד איתכם. אני אשמח שתמלאו את הפרטים שלכם כאן, בתוך הקופסה הזו, ואנחנו הולכים לצאת יחד למסע משותף. אז אני יאיר בר-לב, ובואו נעשה את זה יחד.